אתה רוצה להכין את עצמך? קבל את התורה? ההכנה הראשונה והעיקרית, שזה נקרא דרך ההסכם מהתורה, זה המידות. בפרט מידת האמונה. במידת שמח בחלקו. לא שמח בחלקו. מי שיש אמונה ושמח בחלקו, זה דבר אחד. מי שיש לו אמונה, הוא שמח בחלקו. שלא שמח בחלקו, חייב להיות בעל אמונה. לא יכול אדם להגיד, אני מאמין, ואין לו שמח בחלקי. איזה אמונה יש לך? אם אתה מאמין שיש כזו השגחה פרטית, עליך, מדויקת, שמח בחלקך. כי כל מה שאומר לך, הכל בהשגחה פרטית. לא רק הטוב, גם הדברים שעוברים עליך קשים, זה הכל מושגח בהשגחה הפרטית, לפי מה שאתה צריך. לתיקון שלך, לשליחות שלך, לכן, מי ש... אם הוא שמח בהלכו, הוא שמח בכל מה שאומר עליו. כל הזמן הוא שמח. שמח בהלכו. ומי ששמח בהלכו, יש לו קשר עם כל עם ישראל. כי הדבר העיקרי שבגללו אדם נתק מעם ישראל, הוא לא שמח בהלכו. אז יש לו פה קנאה, יש לו פה שנאה, יש לו פה תחרות, אם מישהו מפריע לו משהו, אדם שמח בהלכו, יש לו חיבור עם כל עם ישראל. זה היסוד של התורה. משאבים מביא בשיחות, רגלי עמדה במישור, רגל זה אמונה, שעליה עומדת כל התורה כולה. אמונה זה, תזכרו, אמונה שווה שמח בחלקו. תזכרו היטב היטב. אמונה זה שווה שמח בחלקו. זה אמונה. אדם שמח בחלקו, יש לו אמונה, על זה עומדת כל התורה כולה. כל התורה. אתם לא יכולים לקבל את התורה הקדושה אם אין לו את המידה של שמח בחלקו, את האמונה הזאת. כי מלא, אז אין לו את הדרך ארץ. הוא מסוכסך עם אנשים, כשאדם שמח בחלקו, הוא לא מסתפסר, הוא מבטר, הוא שמח בחלקו, הוא מבטר, אפילו לוקחים לו, למה אין אותו, למה אין אותו, הוא כל כך טוב לו עם עצמו, אין לו, כל העניינים האלה, נוגעים לו, לוקחים לו, אכפת לו, שמח בחלקו, תיקח, בסדר. אני רוצה שכולם יצליחו, עין טובה יש לו, יש לו לב טוב, שמח בחלקו. אדם לא שמח בחלקו, אז יש לו עין רע, ויש לו לב רע, ויש לו תחרות, וקנאה, ושנאה, ובלבולים, וצער, הוא לא יכול, אין. חשבתי, אמרתי. שואלים בן אדם, למה אתה לא מסתפר? ומה אומר? אומר, אני באבל. מה? מה האבל? מי מת? מתו תמיד רבי עקיבא. כן, מתי מתו? שבוע שעבר? מתי? אתם מתו, לפני חודש, לא? אלפיים שנה? נו, מה? מי הם היו? היו צדיקים, תנאים. תנאים? אני שמעתי שצדיקים מתים עושים חפלות. מה זה אבל? זה בכלל לא מובן לך. אני שמעתי. ככה יגיד לך בן אדם. אני יודע, היו השבים בעיר עוד מעט. בשמור, עושים חפלות? תזמורת? אבי בוויסק ירק, אוכלים, שותים, מה קרה, הצדיקים האלה מטבלים עליהם, מה קרה, זה מה, כל הצדיקים, אני יודע שכל פעם שיש הילולה, זה יום טוב כזה, מה קרה? מה קרה? היה חסר להם קצת, לפי הדרגה שלהם, קצת, קצת, בעניין הזה של אהבת ישראל. קצת, קצת, לא נהגו כבוד בזה בזה. לפי הדרגה שלהם, לא תחשבו. אל תשכחו מה שאמרתי לכם. ואשתדל להגיד לכם את זה בלונדל כל שבוע.
עבירות שבינם לעבירו מקבלים עונשים בלי גבול. אין מידה כנגד מידה בעונות. אומרת חברו, זה הולך עם אשתו, עם הילדים שלו. לדעת לכבד את הבריות. לדעת כבוד הבריות, אהבת הבריות. השם בך רוצה כבר להביא את הגאולה. שאהבת הבריות. שדם יהיה לו קצת קצת אהבת הקדוש ברוך הוא. אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? אז תתפלל עליו, יש לו צער גדול. צער גדול יש הקדוש ברוך הוא. שעדיין עם ישראל לא חזרו בתשובה. הסברתי לכם. פשוט עשיתי סיכום קצת יותר, מה שהרבה יותר ברור בעניין הזה. בעניין של הגאולה. שבכל הדורות היו צדיקים נוראים מאוד. ענקים מאוד, שיכלו להביא את הגאולה. וכמובן, השמיים הפריעו להם. הפריעו להם השמיים, לא רצו לתת להם להביא את הגאולה. למה? כי יבוא עכשיו משיח? מה קורה? מה עם כל היהודים שעוד לא חזרו בתשובה? העיקר אתה לפי דעתך מסודר, אתה בכלל לא מסודר, אבל נניח שאתה חושב שאתה מסודר. נניח שאתה חושב שאתה מסודר. אתה מסודר, מה? שיבוא כבר משיח, ומה עם כל האחים שלך? מה איתם? שתביאו בים, כן? אתה מסודר, אתה? כן? זה מה שחידש לי, חשבוכו. שהשם זיכה אותנו, מה שלא היה לאף צדיק מה שיש לנו, אנחנו. אפילו שאנו לא שווים את הסוליה של הנעליים של הצדיקים האלה, בלי הגזמה, בלי הענבה, זה מציאות. צדיקים שראו מסוף העולם עד סופו, ראו מה קורה בשמיים, ראו... צדיקים שאין לנו בכלל, זה לא... זה לא מה שנקרא, לא בא... לא בא... בליגה שלנו בכלל, זה לא... זה ליגה... לא יכולים להבין לך מה זה. עם כל זאת, אין להם מה שיש לנו. מה שיש לנו, אין להם. מה יש לנו? שכל אחד יקבל עצמו, יתפלל כל יום. הרבה אומרים, תפלל שיבוא משיח. תפלל שיבוא משיח, תפלל. בקיצור נמאס, כאן תפלל שהכל עם ישראל יחזרו בתשובה. זה עיקר. יבוא משיח אחרי שכל עם ישראל יחזרו בתשובה. מה יש? לאן הם מעלים? אתה מעל איזה מקום? לא מעלים. לא מעלים לאף מקום. אנחנו רוצים שכל, לא ידע ממך ידע. שלא יהיה יהודי אחד שלא חזר בתשובה. וגם כל הגויים יכירו את הקדוש ברוך הוא. לא אומרים סתם, רק כן נקבל לך השם אלוקינו. כל כך מבקשים, כן נקבל לך, אולי אנשים רק לא יודעים מה שהם אומרים. אבל ברוך השם, אצלנו ברוך השם, זו התפילה הכי חשובה אצלנו. קווים, קווים לשם. ועוד מעט תפלת וזכה. וכולי, נתקל עליהם מרחות שדאי, וכל בני בשר יקבו בשמך, כל בני בשר. על זה הם קווים. זה התפילות צריכים להיות. אני פלא שיבוא משיח, בקיצור נמאס ככה, הוא מבקש ככה, לא שאני לא רוצה שיבוא משיח. לא שהשם יצא, אבל קודם רוצה שכולם יצא לחזור בתשובה. כל עם ישראל יחזור בתשובה. שזה הנחתו אשר ברוך הוא. ובלי סורים. רק עד התפילות שלנו. כל אחד שאוהב קצת את הקדוש ברוך הוא, קצת. יש לך קצת אהבת השם. תתפלל על הקדוש ברוך הוא קצת. תתפלל עליו, הוא גם יתפלל עליך הקדוש ברוך הוא. העולם הזה מתנהג באמת במידה כבמידה. תתפלל על הקדוש ברוך הוא, והוא יתפלל עליך. תתפלל עליו. כמו שלום, תחזיר את כל המצב בתשובה, תחזיר את הילד, את האור שלך. מסכנים נמצאים בחושך, חושך, נמצאים בגלות. גלות של התאוות. הוסיפו היום תאווה שקוראים לה האינטרנט, בכלל תאווה. כבר היה סרטים, והיה טלוויזיות, אבל עכשיו זה בכלל נהיה משוכלל. לחיצת כפתור בכיס שלו, נמצא בגהנה גהנום. בראש שלם, תחם עליהם, תאי להם את האור שלך, את האור של השבת, את האור של התפילין. את האור של הצדיקים, את האור של אבנו הקדוש. תאי להם, בראש שלם, תחם עליהם. תעשי אותם בתשובה עד התפילות.